שלום, כאן חני שקד וחזרה למסלול, ואנחנו הגענו לטיפוס הרביעי, שזה הטיפוס המטשטש. המטשטש, מה הוא עושה? כמו כשמו כן הוא, הוא פשוט גורם לטשטושים, להסחות דעת. ואיך הוא עושה? איך הוא נראה בעצם הטיפוס המטשטש? אז הדימוי הכי טוב שיש לי, אם אתם ראיתם פעם, מישהו מג'נגל, למשל נשים, אנחנו נשים יודעות לג'נגל מצוין, לא שאנחנו מטשטשות, אבל אנחנו יודעות לג'נגל מצוין, אנחנו עושות את זה ועושות את זה ומחזיקות את זה וחושבות את זה וכנה וכנה וכנה. אז זה גם המטשטש, הוא כל הזמן עובר מנושא לנושא, קופץ ממקום למקום, וגם שפת הגוף שלו היא כזאת קופצנית, היא ככה, יאללה בואו נעשה את זה, והוא לא יכול להיות מרוכז במשהו אחד. אפילו העיניים שלו, יש כאלה שהעיניים שלהם נעות כל הזמן ממקום למקום, אני אפילו לא יכולה להתקצר את זה, אבל הם מסתכלות ככה, מסתכלות ככה, מסתכלות ככה, מסתכלות ככה, בגלל שכל הזמן הראש שלהם עסוק במשהו אחר. הם מדברים איתך, הם חושבים פה על משהו אחר, הם חושבים על מה הם יגידו לך ומה הם יגידו לך אחרי שאתה תגיד מה שאתה תגיד, כי הם מטשטשים, הם מטשטשים. עכשיו, איך אתם מרגישים אם מישהו מטשטש? קודם כל מרגישים שהוא לא ממש נמצא איתכם, נכון? כי הוא לא כך נמצא עם עצמו האמת. וזה בדיוק, אנחנו מקשרים את זה שוב לדימוי של הגדירה של וירג'ינה סאטירה בספרה המשפחה המודרנית, שהיא אומרת שמי ש... שכל אחד מאיתנו יש לו כגדירה שהוא ממלא אותה בערך עצמי. ככל שהערך עצמי שלנו גבוה, אנחנו פחות נצטרך את ההתנהגויות האלה של הטיפוסים שדיברנו עליהם. דיברנו על מאשים, דיברנו על הסחלטן, דיברנו שהסחלטן זה כמו איש צבא שמדבר מהראש, מההיגיון, המאשים, מאשים כשמו כן הוא. דיברנו על טיפוס המרצה, המפייס, שחשוב לו שיהיה רק טוב בסביבה ושיהיה שקט, אפילו על חשבונו. ועכשיו אנחנו מדברים על טיפוס המטשטש. עכשיו התעכבנו קצת מעבר לשפת הגוף של כל אחד מהטיפוסים, אז דיברנו גם על איך הם מבטאים את עצמם, מה השפה, באיזה שפה הם משתמשים. אז באיזה שפה לדעתכם משתמש המטשטש? אני אשמח שבאמת שתגיבו לי כאן למטה ותוסיפו. המטשטש הוא בדרך כלל להגיד, אוי זה לא נורא, לא קרה כלום, תסתכלו איך אני מסתכלת בשביל טשטש, תראו מה הולך פה, זה מזכיר לי. אני מוכרח לספר לך משהו, כאלה דברים, בדרך כלל זאת תהיה השפה של המטשטש. אז דיברנו על ארבעה טיפוסים, כנגד ארבעת הבנים דיברה התורה, התורה אנחנו דיברנו על ארבעה טיפוסים, ומה כל אחד מביא, ובפעם הבאה אנחנו נדבר על הטיפוס המאזן, או המאוזן, איך שאתם רוצים. הטיפוס הזה הוא בעצם לוקח מכל אחד מהטיפוסים משהו, שגורם לו להיות, למלא את הגדירה שלו. ועד שניפגש בסרטון הבא, להתראות, אתם מוזמנים כמובן לשאיר לי תגובות שוב, כמו שהתגשתי קודם, אז אני מפגש גם עכשיו. אתם מוזמנים, אם לא קיבלתם את הערכה שמביאה את האנרגיה כדי לחזור למסלול, אנחנו כל הסרטונים האלה דיבורים על אנרגיה, כי אנרגיה זה בעצם מחשבות, אם יש לנו מחשבות, מאשימות, פניות, כתוצאה לאיום או הרגשה של דחייה, או שאנחנו מרגישים שאנחנו נמנעים מלעשות משהו כמו הסחלטן, שהרבה פעמים נמנע מלהרגיש כי זה מאיים עליו, או שאנחנו מרצים יותר מדי כדי שזה יהיה שקט, יהיה שלום, יכול להיות שצריך גם כן לפגוש את הרגשות שלנו כמו המרצה, זה בערך אותו דבר כמו הסחלטן אפשר לומר, או שאנחנו מטשטשים את המצב, כי אנחנו נמנעים גם להתעסק עם זה, שזה כולן תגובות, כמו שאמרתי, לנושא של איום או דחייה. אנחנו נראה בסרטון הבא איך אנחנו יכולים להיות אנרגטיים לגמרי. אז בינתיים, להתראות, וביי.